אז לכן נובע. טוב. ובכן רבותיי, אנחנו בפרק ג' במשנה י' לפי המספור פה, אבל זה משתנה כמובן ממהדורה למהדורה. אנחנו בדברי רבי עקיבא, הוא היה אומר, חביב אדם. כן? כאן אנחנו עסוקים, כן, במשנה חשובה ביותר. רבי עקיבא, כפי שאומר הרמב״ם, הוא עוסק במאמרים עמוקים. כלומר, יש מאמרים עמוקים ויש מאמרים עמוקים מאוד. אז רבי עקיבא עוסק במאמרים העמוקים מאוד. ולכן, אחרי שהוא הסביר לנו מהו סייג למה, סייג לחוכמה שתיקה, סייג למסורת, סייג לתורה וכדומה, מעשרות סייג לעושר, אז אחרי כל הסייגים, הדרך השלילית, כלומר, מה לא לעשות או מה צריך לעשות כדי לתמוך בחוכמה, עכשיו אנחנו מגיעים אל החוכמה עצמה. הוא היה אומר, חביב, אולי נקרא את כל המשנה, אחרי זה נחזור עליה. הוא היה אומר, חביב אדם שנברא בצלם. היא חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, שנאמר, בצלם אלוהים עשה את האדם. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר, בנים אתם לשם אלוהיכם. חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה. חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה. שבו נברא העולם, שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזוב. אם כן, יש לנו שלוש באבות המתחילות בחביבין. חביב אדם, חביבין ישראל, ועוד פעם, חביבין ישראל. מה המשמעות שדבר הוא חביב? חביב זה אהוב, יקר. יש אם כן חיבה מיוחדת לאדם, יש חיבה מיוחדת לישראל, ועוד פעם חיבה מיוחדת לישראל. אבל מה המשמעות של הביטוי חיבה יתרה נודעת לו? הרי יכול להיות אותו דבר. אמרת ככה, חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם. מה הוספת כאן? השאלה מה זאת אומרת נודעת לו? היא תגיד ראויה לו, אני מבין, מה זה נודעת לו? למי היא נודעת? היא נודעת לו לאדם, כלומר האדם יודע שיש לו יתרון חיבה שנברא בצלם. הכיצד? אגב, איפה זה כתוב שאדם נברא בצלם ובצלם אלוהים? איפה בספר בראשית? פרק א', מה כתוב? בצלם אלוהים ברא אותם. נכון, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. כלומר, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. זה בפרק א', פסוק כף וב. עכשיו, רבי עקיבא כאן מביא פסוק, לא? שנאמר, בצלם אלוהים עשה את האדם. איפה הוא לקח את הפסוק הזה? בפרק ת', פסוק וב. זאת אומרת, הוא חיכה עד 9 פרקים. בפרק הראשון יש לו כבר פסוק. נכון? אז מה הוא לוקח לנו פסוק מפרשת נוח? במקום להביא פסוק מפרשת בראשית. שלא תאמר, כיוון שהאדם חטא, נעלם הצלם. זה אפשרות. אז מה זה נאמר על מין האדם? זאת אומרת. כלומר, אתה אומר, כלומר, שם נאמר על כל בני אדם, בעוד שבפרק א' נאמר על אדם מסוים, אדם הראשון. זה נכון, מצד שני, סביר לומר, שאם כתוב העברה אלוהים את האדם בצלמו, זה מה שנאמר על אדם הראשון, נאמר על כל אדם. שמה? שמה? זאת אומרת שזה... טוב, אנחנו עוד לא דנו בשאלה למי התכוון רבי עקיבא כשהוא אמר האדם. את אומר שזה בא להכריע שהוא מתכוון לכל אדם כולל גוי.
יש מה לדון בזה. האמת היא שמפרשי המשנה פה התלבטו מאוד. יש דיונים מהקצה לקצה פה. אני לא בטוח שזה מכריע. יכול להיות. התוספות יום טוב אומר כדבריך. כן, מה אתה אומר? ההקשר שזה מובא בנוח זה שופך דם האדם באדם דמו ישפך. נו, אז מה? אז כאילו רבי עקיבא רוצה להגיד לבני האדם שהאדם חביב, שיזהרו בכבודו, אז כאילו מביא בהקשר הזה. אני חושב שאתה מתקרב למה שהתכוונתי, אבל לא לגמרי. כאן רבי עקיבא רוצה, מביא את הפסוק הזה כדי להוכיח את מה? שחביב האדם או שחיבה יותר הנודעת לו? הרי איפה רבי עקיבא מביא את הפסוק? בדיבור השני שלו, נכון? הוא לא אמר חביב אדם שנברא בצלם, שנאמר בצלם אלוהים עשה את האדם. כי זה שהאדם נברא בצלם זה כתוב בבראשית א'. זה כתוב שמה ויברא אלוהים את האדם בצלמו. אבל איך אני יודע שיש לו חיבה יתרה? שהקדוש ברוך הוא אכפת לו משפיכות דמו של האדם. שנאמר, שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. זאת אומרת, שזה שהקדוש ברוך הוא אכפת לו שהאדם לא יהרג, הרי כאשר נמר נהרג, הקדוש ברוך הוא לא נוקם את תקמתו. נמר נהרג, זה מאוד חבל, אבל זה רק נמר. אבל אם האדם נהרג, קדוש ברוך הוא אומר, אם זה ככה, שופך דם אדם, באדם דמו יישפך. למה? כי בצלם אלוהים עשה את האדם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא יש לו חיבה יתרה נודעת לו לאדם, מזה שיש השלכות גם בדיני שפיכות דמים, בדיני רציחה. בסדר? מה? כלומר, כן, זה מגלה לו לאדם שיש נפקא מינה מעשית. יש השלכה מעשית, מה? כן, כן, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא יודע את האדם, מה? הפסוק הראשון הוא נאמר בתורה ולא לאדם. כן. היפה, נודעת לו, אני מקבל דבריך. זאת אומרת שבפסוק הראשון הקדוש ברוך הוא מדבר בינו לבין עצמו, כלומר, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, הוא לא הסביר את זה לאף אחד. אבל אחר כך הוא מגלה לאדם את העבודה הזאת, ואפילו מוסיף, גם אני מוסיף, השלכה הלכתית. כן? שמכיוון שבצלם אלוהים עשה את האדם, זה לא ידיעה סתמית, יש לה גם השלכות שהרוצח נענש. בסדר? זאת אומרת, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. זאת השלכה. כלומר, כאן אנחנו פוגשים שוב מושג שהוא מצוי מאוד בתורת הרב קוק, אבל הוא לא רק בתורת הרב קוק, שיש שתי בחינות בכל מצוי, הסגולה והבחירה. יש מה שהדבר הוא מצד עצמו, ויש מה שהוא מצד הופעתו. בפילוסופיה החדשה קוראים לזה המהות והקיום. כן? הפילוסופים הקיומיים, האקזיסטנציאליסטים, אומרים שהקיום קודם למהות. יותר נכון שהקיום יוצר את המהות. הנטייה של רוב המאמינים היא ההפך, לומר שהמהות מולידה את הקיום. כלומר, יש קודם כל האדם בתור אדם, בצלם אלוהים, בלי קשר למעשים, והעובדה הזאת שיש לי סגולה של אדם, מחייבת אותי גם למעשים מסוימים. הקיום זה איך שאני חי. כן? אקזיסטנציה, בלעז. איך שאני חי. אז השאלה... כלומר, אבל יש קודם כל העובדה שאני נבראתי בצלם. הדבר זה שנבראתי בצלם, או בצלם אלוהים, איך שירצו לקרוא לזה, זאת היא עובדה מהותית. אני לא יכול לעקור את זה מתוכי. זה כמו שאם האדם יגיד, אני קוף. עם כל הכבוד, הוא יישאר אדם. יהיה נורא מצער שאדם מתנהג כמו קוף. אבל כשקוף מתנהג כמו קוף, זה לא מצער. כי לא הייתה לנו ציפייה. אבל כאשר האדם מתנהג כמו קוף, יש לנו צער. בגלל שיש לו צלם אלוהים. מובן? אז יש אפשרות של השחטת הצלם, כן? יש ביטוי צלמם תבזה, כל מיני ביטויים כאלה. כן? אבל או שר צילם מעליהם. אז המקובלים מסבירים מה זה שר צילם, הצלם שר מעליהם. אם כן, יש צלם אלוהים, וגם מה המשמעות של הביטוי הזה? מה זה צלם? דיברנו, האדם נברא בצלם אלוהים, וכיוון שהוא נברא בצלם אלוהים, אז הדבר הזה יש לו גם השלכות. ההשלכות זה שאם רוצחים אותו, אז נוקמים את נקמתו. סימן שהוא חביב, חיבה יתרה. אבל מה זה הצלם הזה? מה זה צלם אלוהים? מה, נשמה? ביטוי מאוד לא ברור, מה זה נשמה? כלומר, החלפת לי מילה לא מובנת במילה לא מובנת אחרת. יכולת ליצור. יכולת ליצור, זה כבר משהו חדש. כלומר,
פה אני שומע פה הגדרות שונות. וכי הבהמות אין להם יכולת ליצור? מה, הדבורים לא יודעות לעשות כברות? זה הדבר היחידי שהם יודעות לעשות. זה הדבר היחידי שהם יודעות לעשות. יש לזה מטרה? הן גם יודעות, אגב, ללדת גם דבורים חדשות. זאת אומרת, אז זאת אומרת שהיצירה. האמת היא, פה אתה נוגע בשאלה מאוד רצינית. מהי מהות האדם? האם האדם זה מי שכובש את העולם, ואז יוצא שהיכולת הטכנולוגית שלו ליצור, לכבוש וכו', זה מה שמהווה אצלו את ייחודו, או שמה, מה שמייחד את האדם, זה הדביקות שלו בעליונים. דביקות מטאפיזית, רוחנית. כן? יש על זה מאמר מפורסם של הרב סולובייצ'יק, ספר איש האמונה, אז הוא דן בזה שיש מתח באדם בין שני סוגי האדם, יש אדם אחד, אדם שני. אדם א', אדם ב', הוא קורא להם, ויותר נכון, אדם 1, אדם 2, כן? הוא כתב את זה באנגלית. והוא מסביר שיש באדם איזה מין מתח בין השאיפה של הדבקות בעליונים, להיות איזו אישיות מטאפיזית, לבין האדם הכובש, המעשי, שפועל במרחב. לא, לא, זה לא קשה, זה כבר הסברה של הרב הוק, כמו שאתה אמרת, זרע אדם, זרע בהמה. אבל פה נדבר עכשיו הרב סולובייצ'יק מסביר. יש, אנחנו רואים הפרש כזה, ככה הרב סולובייצ'יק מנתח את הפסוקים, בין פרק א' של בראשית לפרק ב' של בראשית. שבפרק א' של בראשית אנחנו רואים את האדם ככובש. הורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל הבהמה הרומסת על הארץ. כלומר שהשליטה של האדם על עולם הטבע, זה אפשר לומר הייחודיות שלו. בעוד שבפרק שני הוא מקבל ציווי מהקדוש ברוך הוא. כן, מצפים ממנו איזושהי נאמנות לריבונו של עולם. אני לא בטוח שאי אפשר למצוא מרכיבים של אדם א' בפרק ב' ושל אדם ב' בפרק א'. כן, כך שהחלוקה מבחינה סגנונית לא שכנע אותי. אבל לא משנה אם זה בכתוב, לא בכתוב. יש באמת מתח כזה. יש פה גם שאלה, מה זה עוף השמיים שהאדם שולט בו? כלומר, דגת הים, רמס האדמה, זה אני מבין. אבל מה זה העופות? מה זה רמס, מה זה עוף השמיים? השאלה אם זה העופות או שזה גם המלאכים. כלומר, האם יש לאדם גם השלכה במעשים שלו על עולם האלוהות העליונים? למשל, בספר נפש החיים, הוא מדבר הרבה על זה שהאדם יש לו שליטה על כל העולמות כולם. כולל על העולמות העליונים ביותר. כן? שיש לאדם איזה מין השלכה. יש השלכה למעשים של האדם על הכל ממש, על כל היש, כל הקוסמוס כולו. יש ברמב״ם, אבל נגיד ככה, הייתי רוצה לומר שיש פה שני כיוונים עיקריים בהסברה. יש הרבה כיוונים בין המפרשים. אני רוצה להגיד שני הבולטים. האחד זה הרמב״ם. שמסביר מה זה צלם אלוהים? צלם, הוא אומר, זה הצורה. צורה זה מושג אריסטוטלי שמשמעותו מה שעושה את הדבר להיותו הוא. כלומר, הספציפיות של הדבר. כן, אותו מושג. המושג הזה, צורה. צורה מה שעושה את הדבר להיותו הוא. למשל, צורת הסכין זה החידוד. כן, הרי בלי חידוד זה לא סכין. אז החידוד זה המהות. כלומר, לא בדיוק המהות, אלא מה שעושה את הסכין לסכין זה הצורה שלו. מה עושה את האדם לאדם? מהו הצלם של האדם? אומר הרמב״ם השכל. זה שיש לאדם שכל. ולמה נקרא צלם אלוהים? כי זה שכל שעל ידו אפשר לדעת את השם. כלומר, צלם שעל ידו אתה יודע את אלוהים. ככה מסביר הרמב״ם. בסדר? מה אתה רוצה? כן, תיקנתי. לא רציתי להסביר את המילה מהות. רציתי רק להסביר את המילה צורה. עכשיו, כן, הרמב״ם אומר שהצורה של האדם זה שכלו, ועל זה נאמר בתורה צלם אלוהים. איך האדם יכול לדעת את השם על ידי שכלו? שילמד מורה דיווחים, ידע. בסדר? עכשיו, יש במהר"ל מחלוקת על זה. המהר"ל אומר שצורת האדם זה משהו יותר עליון. כן, לא השכל, אלא באמת הנשמה, אבל הוא מוסיף עוד משהו. הנשמה והגוף ביחד. זה צלם אלוהים. כלומר, יש אצל המהר"ל נטייה יותר אחדותית, כן? יותר נאמנה לכאורה, למונותאיזם העברי.
כן, שדורש לראות את את האלוהי בכללי, בכולל. מה? הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ולא דמות הגוף, אבל הוא מופיע לפנינו בתור מי שפועל כביכול בגוף. אתה אומר, ימינך השם נדרי בכוח, ימינך השם תירץ אויב, יושב על כיסא. כן? כלומר, כל מראה הנבואה של הנביאים זה דימויים הלקוחים משפת הגוף. על זה נאמר בספר איוב, מבשרי יחזה אלוה. זאת אומרת, כשאני מסתכל על גופי, אני פוגש את עולם המידות האלוהיות. כן, למשל, איך כתוב? עמוד לגורלך לקץ הימין. מה זה קץ הימין? מסביר רש"י, שבזמן שבית המקדש היה קיים, הקדוש ברוך הוא היה מנהל את העולם בימינו. אבל מיום החורבן, השיב אחור ימינו, כתוב לנביא, נכון? כך כתוב באיכה. השיב אחור ימינו מפני אויב. אז איך העולם מתנהל? בשמאל. אז מה זה קץ הימין? שיבוא קץ להנהגת העולם בשמאל וישוב הימין. בסדר? מכאן למחלוקת בסידורים, אם צריך להגיד ישלח ביגדל, יגדל אלוהים חי, האם צריך להגיד ישלח לקץ ימין משיחנו או לקץ ימים משיחנו? כן? אלה שגורסים לקץ ימין, בונים על הפסוק בדניאל ועל דברי רש"י האלה. בסדר? אז אם כן, לפי המהר"ל מדובר על משהו שהוא נעלה מן השכל הרציונליסטי הספקולטיבי הרגיל, זה משהו שהוא ניצוץ אלוהי שבנפש האדם, זה הצלם. והוא כולל את צורת הגוף. כלומר, דווקא מפני עליוניותו, הוא כולל גם את המדרגות הנמוכות. זה מופיע, למשל, במשנה הזאת, בדרך חיים. זה חביב אדם, יש עוד מקום אחר בדרך חיים שהוא אומר את זה, אני שכחתי איפה. אני חושב בפרק חמישי, נדמה לי. יש עוד פירושים מה? למילה צלם אצל המהר"ל. איפה ראית עוד פירושים למילה צלם? בדרוש לראש השנה. זה שאדם הולך זקוף, כן, אבל זה קשור לעניין. זה שאדם הולך זקוף, זה בגלל שהגוף שלו מושפע מנשמתו. אגב, מעניין מאוד, לפי התיאוריות של האבולוציה הדרוויניסטית, כן? הגוף של האדם זה סוג של מפגר. כן. לא יודעתם שלפי תורת האבולוציה, גוף האדם מורה על פיגור. אנחנו צריכים בגדים. אנחנו בעל החיים היחיד שאין לו פרווה, שמגנה עליו. הרי אבות אבותינו שהיו קופים, היה להם פרווה. ומעולם לא ראינו שהקופים מתלבשים. מה קרה שפתאום האדם זקוק לגוף, זקוק ללבוש? אז מסבירים האבולוציוניסטים שזה בגלל שהאדם, כאילו, יש איזה שלב אצל הקופים, גם כן כשהם עוברים, שאין להם פרווה, אין להם שערות. ואז הגוף שלהם דומה לגוף האדם. אחר כך הם מתפתחים, והם מגדלים גם פרווה. אבל האדם יצא יותר מדי מוקדם מרחם אמו, אז אין לו זמן להשלים את הפיגור הזה, כי הוא פיתח יותר את קופסת המוח שלו. כי האיחוי, ככה מסבירים, כן? האיחוי של עצמות הגולגולת נעשה מאוחר יותר באדם, מה שמאפשר את התפתחות המוח שלו, וככה באמת נולד האדם החכם. כך אומרים האבולוציוניסטים. מעניין, לא? יוצא לפי זה שבגוף האדם יש ביטוי לפיגור ביחס לטבע. אז זה דווקא מתאים למה שאומר המהר"ל, שמבנה הגוף של האדם, עמידתו הזקופה למשל, זה ביטוי לבקשה הרוחנית שלו, המטאפיזית שלו. זה לא. אז זה אותו עיקרון. כן. יש לדמות הגוף או אין לדמות הגוף? מה, לקדוש ברוך הוא? אין לו דמות הגוף. לא. לא. זה שהקדוש ברוך הוא מופיע לפני הנביאים בדמות גוף, זה לא אומר שיש לו דמות הגוף. זה התמונה שהוא מראה לנביאים. עכשיו, למה הוא מראה את זה כך לנביאים? כי באמת המבנה של ההנהגות האלוהיות בעולמו, זה באמת לפי צורת אדם. וכל מי שקרא פתח אליהו לפני תפילת מנחה יודע, נכון? מה יהיו דמות הגוף שאנחנו שואלים לו?
מהי דמות הגוף שאנחנו שוללים לו? דמות הגוף לעצמותו, חס וחלילה. עצמותו היא לא גוף, היא לא דמות הגוף. גם לנו אין דמות הגוף, יכול להיות. ובכן, מה? לא, אני יודע, הוא מעלה את האפשרות, צריך לשאול. יכול להיות, אבל למה להיכנס לדיון על זה על עצמי? אם יש לי גוף או אין לי גוף או כולי, דמות הגוף. בוא נדבר על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, אין לו גוף ולא דמות הגוף. והוא מופיע לפני ברואיו בתמונה של דמות הגוף. טוב, אז זה מה שהוא אומר, זה הצלם אלוהים. אתם רואים כבר הסתבכנו. עכשיו, אם מדובר באמת על חוכמה, כדעת הרמב״ם, שזה החוכמה הגורמת לדעת את אלוהים, לפי זה לא אמור להיות הבדל מהותי בין יהודי לגוי מבחינה הזאת. נכון? ככה זה יוצא, לא? יש גויים חכמים, יש יהודים חכמים. יש גויים טיפשים, יש יהודים טיפשים. מה? לא, החוכמה זה מה שגורם לאדם לדעת את האמת. זה הכלי לדעת את האמת. אמת זה הדבר כפי שהוא. למה? כל הגדרה אתה יכול לבקש ממני הגדרה נוספת. זה הרי, זה הפרדוקס של המילון. איך מילון מגדיר מילים? על ידי מילים אחרות שגם הן מוגדרות במילון. אז לפי זה לא תוכל להגיע לשום הגדרה. אבל אם אתה מניח שאתה יכול לדבר איתי, זה סימן שאתה מניח שיש מילים שמובנות לי ולך, ועל יסודן אנחנו יכולים לדבר. בסדר? אלא אם כן תשאל שאלות של ויטגנשטיין, האם בכלל יש משמעות למילים שאנחנו אומרים וכו' וכו'. כן? אז בוא, לא, אתה, רגע. בוא נבין על מה אנחנו מדברים כשאנחנו אומרים מילים אלה ואחרות, בסדר? כלומר, אם אתה שואל אותי, כשאתה אומר מילה X, למה אתה מתכוון? אז נוכל לדעת אם אנחנו מדברים על אותו הדבר, בסדר? אז שאלת אותי למה אני מתכוון כשאני אומר אמת, אז אני מתכוון להגדרה אריסטוטלית, אמת זה הדבר כפי שהוא, בסדר? מספיק מטושטש כדי לספק, בסדר? בסדר. אז כל פנים, מה הבעיה? אז מה המשמעות אם כן של צלם אלוהים בתור חוכמה? לפי זה משהו כללי, אוניברסלי. אמנם הרמב״ם סובר שהיהודים חכמים יותר מהגויים. יש כמה מקומות רואים את זה שהרמב״ם סובר שהיהודים יותר חכמים מהגויים, אבל ברור שהוא לא מתכוון לחלוקה אבסולוטית, כי הרי הוא גם אומר שיש יהודים טיפשים ויש גם שיש גויים חכמים, אלא הוא מדבר מצד זה שבאומה הישראלית נשמרות אמיתות בכמות גדולה יותר ובדיוק יותר גדול מאשר אצל האומות. ולכן אצל היהודי יש עזרה מטבע החברה שבה הוא חי להגיע לאמת, מה שאין כן הגוי שצריך להתאמץ הרבה. האם זה מה שמייחד את היהודים לפי הרמב״ם? זאת שאלה גדולה. מהו הייחוד של היהודים לפי הרמב״ם? נכתבו על זה הרבה מאמרים והרבה שיטות יש. דעתי היא, מתוך מה שאני קראתי ברמב״ם, אבל אפשר, מי שיוכיח לי את ההפך, אני אשמח לראות את ההוכחות, שלפי הרמב״ם, המיוחד ביהודים זה שהם חכמים יותר. הם חכמים יותר. ככה הוא... זה כמו איזה גזעני לחלוטין. זאת אומרת, אצל הרמב״ם... לא, בהחלט זה גזעני. לעומת זה, אצל רבי יהודה הלוי, אנחנו רואים כיוון אחר לגמרי. שלפי רבי יהודה הלוי, החלוקה בין יהודי לגוי איננה מצד הטבע, אלא מצד הנשמה. יוצא לפי זה שזה בכלל לא גזעני. כלומר, זה לא מצד הטבע הגנטי שיש איזו הבחנה בין יהודי לבין גוי, כי ייתכן מאוד שמצד הנתונים הטבעיים לא יהיה הבדל, או אפילו שהגוי יעלה על היהודי, אלא מצד נשמתו הכללית, הציבורית. מה? אז אתה אומר שזה יותר גזעני, למה? אז מצד נשמת הכלל. כלומר, מצד הכלל הישראלי, יש... מצד הגזע. לא, לא, לא מצד הגזע. והראיה, שאדם יכול להתגייר. כן, אז אומרים שהנשמה שלו הייתה אדם. מה פתאום? זאת אומרת, שהנשמה שלו כבר הייתה יהודיה, מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום הדברים האלה? איפה הוא לקח את הדברים כאלה? מה? כתוב בבני ישכר בשם הארי? רוצה לראות את זה. אני יודע שאצלי זה לא כתוב ככה. בהלכה כתוב שכל אדם יכול להתגייר. לא, מי שהיה גר מסתבר שהיה... כל מי שמתגייר מסתבר שהיה לו נשמה יהודית? שהוא
מה פתאום? מה פתאום נשמתו הייתה באוזני? איפה לקחת את זה? מה פתאום? לא, אנשים פשוט... מה פתאום? מה פתאום? מה ההפך? מה גאות מבילה משתמע הפוך? מה אתה... אז על זה שהיו, שכשהקדוש ברוך הוא חיזר על האומות, היו אנשים שלא הסכימו לתחייה. כן, זה אתה מתכוון. מה אומר הגאון מווילנה? אם מי שמתגייר, מתברר שהוא היה יהודי תמיד, אז למה הוא מותר מעיקר הדין באחותו? מעיקר הדין, רק מדרבנן לא, כדי שלא יאמרו שבא מקדושה חמורה לקדושה קלה. ולמה כי תינוק שנולד? גם היא הרי התגיירה עכשיו. נגיד, אח ואחות התגיירו. מעיקר הדין הם מותרים זה בזה, נכון? אני אולי רוצה להגיד לכם מה שכתוב בגמרא. בגמרא זה גם מקור. כן, בגמרא כתוב שנשמות של גרים העתידים להתגייר היו בהר סיני. בסדר? איך להבין את זה? זה אומר שיש אדם שמגיע לפני בית הדין, אחרי שהוא עבר את כל המחסומים, דהיינו, שלם אגרה, תפתח תיק, התיק שלך הלך לאיבוד, המזכירה חולה, העבירו את הדיון בתיק שלך לפתח תקווה, אחרי כל המחסומים האלה, וזה שהוא עבר איזה זמן רב באולפן לגיור, וביקשו ממנו 1,000 פעמים לחבר את הפלטה ש... שהפסיקה בגלל הפסקת חשמל בשבת וכדומה, אז אחרי כל הצרות האלה הוא מגיע למקווה, ואז הוא אומר לרבנים, רבנים יקרים, אמנם זה מאוד נחמד שאתם מוכנים לקבל אותי בכלל ישראל, אבל יש לי בעיה, יש לי נשמה של גוי, מה אתם עושים? הוא אומר לו, אל תדאג, יש לנו באפסנאות של בית הדין, יש לנו מלאי של נשמות בשביל אנשים כמוך. זה נשמות מהר סיני, בשביל כל מי שעתיד לבוא מהאומות וירצה להתגייר, אז זה עומד בסטנדביי. בוא נוציא לך מן ההברגה את הנשמה הקודמת, ונבריג לך נשמה חדשה. מתי, איך אתם עושים את זה? פשוט תיכנס למים. כשתצא, תראה פתאום יש לך נשמה אחרת. נשמה זה כוח. לא, נשמה זה אישיות. לא, זה ביטוי... רגע, זה נשמה יתרה, רש"י אומר שהביטוי לזה שיש נשמה יתרה זה שאני יכול לאכול יותר בשבת. אבל זה לא שיצא מהכוח, זה הנשמה. זה התוצאה מזה שיש לי נשמה. האישיות. זאת אומרת, מחליפים לך אישיות, פתאום אתה מישהו אחר. ונפחת והיית לאיש אחר. אגב, יש משהו כזה שקורה גם ליהודי, כתוב בספר חסד לאברהם, שכשאדם עולה לארץ ישראל, בלילה הראשון שהוא ישן בארץ ישראל, הנשמה שלו עולה ולא חוזרת. הוא מקבל נשמה אחרת של ארץ ישראל. נכון. אתה צודק שיש בזה בעיה. כלומר, לפי זה, הגיור זה דבר מסוכן, כי זה אובדן הזהות הקודמת. נכון? האישיות, בסדר, נכון, זה מסוכן מאוד. בעצם הגיור זה דבר אכזרי נורא, ולכן במצב נורמלי אנחנו אוסרים את זה. כתוב שבימות המשיח לא מגיירים. למה? כי זה לא פייר לדרוש מאדם לעבור את הטראומה של מעבר מאומה לאומה. אם הוא רוצה, אבל זה, אתה נותן למישהו להתאבד? אז למה בזמן... למה שלא בזמן, בזמן שאין יד ישראל תקיפה, כן מתירים את הגיור, פשוט מאוד. כי בא ואדם ואומר, תראו, לי יש בינתיים קדושה פרטית. אם אני אהיה בן נוח שומר שבע מצוות בני נוח, יש לי קדושה פרטית. אבל זה לא פייר למנוע ממני את הדבקות בקדושה כללית, ורק בעם ישראל יש קדושה כללית. אז תנו לי בבקשה את הזכות לעבור את הטראומה הזאת. אומרים לו, אתה כל כך מתעקש, לא נמנע בעדך. אבל באחרית הימים, שיש כבר קדושה כללית גם אצל האומות, אז בשביל מה לעשות לו את הבעיה, בשביל מה שהוא יעבור את הבעיה הזאת? אתה יכול לקבל קדושת הכלל בתוך אומתך. נכון. בימי דוד ושלמה לא קיבלו, כי אנחנו חוששים שמה הוא בא שלא לשם שמיים. אבל לעתיד לבוא, כבר הנביא זכריה אומר לנו, ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא. והיו לי לעם. מה זה גויים רבים? אומות שלמות מתחברות אל השם ביום ההוא, והיו לי לעם. זאת אומרת, עד עכשיו לא מצאנו אומות שהם עם לשם, חוץ מעם ישראל.
בעתיד לבוא יהיה כזה דבר. לא, יש המשך לפסוק. נכון? ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא, והיו לי לעם, ושכנתי בתוכך. וידעת כי השם צבאות שלך אני אלייך. ובחר עוד בירושלים. זאת אומרת, יש מעמד נוסף שיהיה לעם ישראל אז, זה מעמד הכהונה. ואתם כהני השם תיקראו. זאת אומרת שמה שיש היום לכהנים כלפי ישראל, זה יהיה ישראל כלפי האנושות. אנחנו נהיה כהנים. והכהנים שלנו יעלו למדרגת כהן גדול. והכהן הגדול שלנו יגיע למדרגת סופרמן. וסופרמן? מה יש לו? כן. מה? יש פה שאלות. האם יש פגם רוחני אצל הגרים? האם יש פגם רוחני? יש סבל אצל הגרים, כן? יש סבל, כלומר, כי זה מעבר מזהות לזהות. תשאל גרים, אתה תראה שהם באמת סובלים. באמת. מכירים גרים? אני מכיר גרים. אני יודע שלכולם יש איזשהו סבל, איזשהו קרע בנפש, בגלל המעבר. גם כשזה גר צדק לחלוטין, עם דבקות בשם והכל. הלל הזקן אמר שהוא הולך לרחוץ את גופו שנברא בצלם אלוהים. האם זה אומר שהלל הזקן סובר שבצלם אלוהים... אני לא רואה את ההמשך. לא, לא, יש משהו אחר. האם שבצלם אלוהים... לא, אבל איך אתה יודע מה כתוב? השורה חצויה. מה כתוב? האם הוא סובר שהגוף זה צלם אלוהים? האם הוא סובר שהגוף זה צלם אלוהים? ודאי שלא. אלא שגם הגוף זה צלם אלוהים. זה הכוונה. זה לכאורה כמהר"ל ולא כרמב"ם, נכון? אבל עד כמה שאני זוכר, לא כתוב שם במעשה של הלל שהוא אמר את הביטוי צלם אלוהים. הוא קרא לגוף שלו אכסניה שלי. נכון? אכסניה שלי, לא כתוב צלם אלוהים. אז כך שזה לא קושי דווקא למהר"ל. כן. קצת מציק לי הגישה, כאילו בתחילו אורחים הוא הגישה שממה שהרב הציג שהרמב"ם בעצם האיכות של ישראל בזה שהם חכמים יותר, זה לא... למה? הוא כותב את זה כמה מקומות. לא, אבל השאלה אם, שוב פעם, התחילו, אין בזה נגיעה טיפה זרה, כאילו משהו זה... כי הרי נגיד יש הרבה... לפחות מה שאני קיבלתי, שכן מעריכים גם את האדם הפשוט הזה, שפשוט יש לו דבקות פשוטה בקדוש ברוך הוא, כאילו אנחנו לא... הרגע, מה שמפריע לך ברמב״ם, זה העמדת החוכמה בתור קריטריון להערכת בני אדם. זה לא קשור לשאלה של מה זה הבדל בין יהודי לגוי. שבכלל שזה ה... כלומר, שמה שזה מעניין את הרמב״ם זה החוכמה, זה מה שמפריע לך. כן, הרמב״ם הוא אליטיסט. זאת אומרת, אצל הרמב״ם, כל מה שיש במציאות, זה לשם דעת אלוהים. אז מי שחכם, וכיוון שדעת אלוהים עובר דרך החוכמה, אז אצל הרמב״ם זה העיקר. לכן הרמב״ם אומר, מספיק לברוא את העולם בשביל אדם אחד בלבד, חכם וטוב. אז שואל הרמב״ם, ומה עם שאר בני האדם? אומר, לא תהיה מציאותם לבטלה. אלא כדי להציל את היחידים ההם משממון בדידותם. כלומר, זה משעמם נורא. קבוצה של 20 חכמים בכל כדור הארץ. מה באמת? צריך קצת להשתעשע. הרמב״ם מניח שהאנשים האלה לא יבינו מה שאומר. מה ש? הרמב״ם מניח שהאנשים האלה לא יבינו מה שאומר. איזה אנשים? לא חכמים. שלא חכמים? יכול להיות, אני לא יודע. אבל כרגע חוק זה הרמב״ם. בסך הכל העיקר זה בשביל החכמים, כל השאר זה משעשע. עכשיו, השאלה היא איך להבין את זה. אגב, רק שנייה. מה? מה זה החוכמה אצל הרמב״ם? זה מה שמאפשר לדעת את האמת. לדעת את השם, בעצם, בסופו של דבר. לדעת את הדבר כפי שהוא. אז בשביל זה יש ספר, נקרא מורה נבוכים. שם הרמב״ם מסביר את זה בהרחבה יתרה. אני לא יכול עכשיו לסכם את כל המורה נבוכים. אני רוצה קודם כל להתייחס פה לדאגה שמקננת בליבו של נועם, שאומר, זה נשמע לי נורא אליטיסטי, נורא כזה, יש, אני חש איזושהי דחייה מהאמירה הזאת. בסדר? עכשיו, אתה לא הראשון שחש דחייה מזה, אבל שם טוב גם.
כן, אבל שם טוב, הוא ראה שכל הרבנים הם כאלה עם אף למעלה, יש לנו תורה, יש לנו חוכמה, ופשוטי העם וההמון וזה, שמים עליהם פס ומכניס את כולם לדיכאון. אז בואו אני אסביר לך שלית אתר פנוי מנה, ושבכל אחד ואחד מן ישראל שוכנת שמה קדושה, ודווקא אצל האנשים הפשוטים יש לפעמים שיש להם מדרגות עליונות יותר וכדומה, נכון? השאלה היא איך להבין את דברי הרמב״ם עצמו. כי הרי דברי הרמב״ם בנושא הזה, הלא הם מה דברי אריסטו. שאמר שהאדם העיקרי זה האדם החכם. דהיינו אריסטו עצמו, כן? ככה לפחות הוא חשב. הוא היה אובייקטיבי, מה אתם רוצים? והשאלה, אז אפשר לקרוא את הרמב״ם ככה. ככה באוניברסיטה קוראים את הרמב״ם. או שמה, הרמב״ם מתכוון להגיד שיש אחדות אורגנית בין החכם לבין האחרים. ואז זה מה שגרם ליהודי דווקא שהוא מאוד לכאורה לא בכיוון הזה, הרב יצחק גינסבורג, שמעת עליו? הוא אמר פעם שהרמב״ם הוא אבי תורת החסידות. למה? כי הוא שם את הצדיק באמצע, באמריקה. אז בדרך על ידי הצדיק הכל מתעלה. טוב, אז אפשר להסתכל על זה ככה, אפשר להסתכל על זה ככה. כי הרי יש ביטוי בחזל, כל המלמד את בן חברו תורה, כאילו ילדו. אז זאת אומרת שיש כביכול שרשרת של נשמות, יש מספיק שיש אדם אחד חכם וצדיק במרכז העולם, ואז כל העולם כולו מתעלה. עכשיו, האמת היא שכל זה דיון במסכת כתובות. כל מה שאמרנו עכשיו זה דיון במסכת כתובות. שם יש חכם אחד שאמר, יש פה שאלה, מה היה הערב רב? האם הם גרים לכל דבר? תשובה, כן. עיין בספר כלי יקר על שמות פרק י"ב פסוק נון א', ודעת לנפשך ינעם. עכשיו, איפה היינו? כן. מסכת כתובות. יש שם חכם אחד, שנייה אחת, רובי. יש חכם אחד שאמר, עמי הארצות אינם קמים בתחיית המתים. מה פתאום? מה, לא קמים בתחיית המתים? כן, כתוב, כי טל אורות טליך, וארץ רפאים טפיל, כל המשתמש באור תורה, טל תחייה מחייהו. ושאינו משתמש באור תורה, אין טל תחייה מחייהו. אז מה אתה רוצה? אז זה. מי שלא חכם, מי שאין לו תורה, אין תחיית המתים אצלו. ראה שהוא מצטער, אמר לו, רבי, מצאתי להם תקנה, שנאמר, ואתם הדבקים בשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. שכל, מה זה הדבקים בשם אלוהיכם? שכל המסי ביתו לתלמיד חכם, והמהנה לתלמיד חכם מנכסיו, והעושה פרקמטיה לתלמיד חכם, כאילו בעצמו דבק בשכינה. שנאמר, ואתם מדבקים בשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. במילים אחרות, כולם שותפים לחכם בדרגה זאת או אחרת. ומכיוון שכולם שותפים בדרגה זאת או אחרת, אז כולם מתעלים. בעצם החכם הוא חכם כללי. הוא חכם כללי, אורגני כזה. כן? ככה אפשר להבין את הרמב״ם. כן. אז זה לא אומר שזה ההסבר של כולם, זה ההסבר של הרמב״ם. כן. בסדר? מה אומר המהר"ל הזה? המהר"ל יש לו כיוון אחר. כן, מה אתה אומר רובי? למה? אתה אומר, כל שיראתו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אז למה אתה... מה? כן, אבל הרמב״ם מסביר לך, הנה, מה המטרה? שיראתו תתקיים או שחוכמתו תתקיים? לא, אני שואל אותך, כשאתה מצטט את המשנה הזאת. אתה אומר, כל שכך וכך, חוכמתו מתקיימת, או חוכמתו לא מתקיימת. הסימן שמה חשוב לנו? חוכמתו. כי זה מה שאומרים לך, הרי... התוצאה היא נורא, חוכמתו לא תתקיים. רגע, מה זאת אומרת? מה אכפת לי שחוכמתו תתקיים או לא? אם העיקר זה היראה. אלא סימן שהיראה זה מה שמביא אל החוכמה. אלא מה? שיש תנאי בל יעבור. אם אין יראה, אין חוכמה. שמה? מה אפשר להבין אחרי? היראה זה דבר. שהיראה זה דבר חשוב. כן, שחוכמה אתה יכול להשיג מה שאתה רוצה. אתה יכול להשיג שיהיה לך איזו חוכמה שאתה רוצה. לא משנה איך תשיג אותה, אבל אם אין לך יראת שמיים, אז זה לא שווה כלום. זאת אומרת שהחוכמה... שהחוכמה כאילו היא היראה היא המצאה או נגיד ככה, אתה מתכוון למשנה אחרת שאומרת אם אין יראה אין חוכמה, אם אין חוכמה אין יראה. זאת אומרת שבסופו של דבר הקריטריון האמיתי של החוכמה זה אם היא בנויה על יראה. אוקיי, יש פה עוד שאלה. וואו, המקור של הלל הזקן זה בויקרא רבה למד דלת. הלל הזקן אומר שם שהוא הולך לרחוץ את גופו,
מנברא, מכיוון שהוא נברא בצלם אלוהים. זה אומר שהלל הזקן כנראה סבר כמו המהר"ל. טוב, זה באמת נכון. אני לא הכרתי את המקור בויקרא רבה, אבל אם זה כך, אז זה אומר שלפי ויקרא רבה, כך סבר הלל. טוב, בסדר? מקבל, כן. כן, אם יאמר לך אדם יש חוכמה בגויים תאמין, ואם יש אדם שיש חוכמה בישראל תאמין עוד יותר. ככה זה יוצא. כלומר, יש מכתב שכתב הרמב״ם לרבי אברהם הגר. רבי אברהם הגר היה בהתחלה מוסלמי, אחר כך התגייר. קראו לו בהתחלה עבדאללה. לא, זה לא רבי אברהם, זה רבי עובדיה הגר, סליחה, ששמו היה עבדאללה, ואחר כך נהיה עובדיה. והיה תלמיד חכם בעצמו. ורבי עובדיה היה לו גם רב, והרב הזה התווכח איתו לגבי האסלאם, האם האסלאם זה עבודה זרה או זה לא עבודה זרה. רבי עובדיה אמר שזה לא עבודה זרה, ורבו טען שזה כן עבודה זרה, ורבו התווכח איתו בחריפות וגם אמר ענה כסיל כיוולתו. זה ממש פגע בו. כן, אז הוא שלח מכתב לרמב״ם, סיפר את כל הסיפור. הוא אמר, הנה הרב שלי קרא לי כסיל, וגם אני רוצה לדעת מי צודק, אני הוא. אז הרמב״ם כותב לו, א', אתה צודק ולא רבך. האסלאם זה לא עבודה זרה. ושם הוא עושה לו תיאור היסטורי מדויק של כל מנהגי האסלאם, איך הם הגיעו לעולם, מאיפה זה בא, מה שאריות של רשמים של עבודה זרה שיש שם וכו'. אומרים שהרמב״ם למד את הנושא הזה טוב. ובסוף הוא אומר לו, ומה שהרב שלך קרא לך כסיל, הוא חוטא. כי א', גם אם הוא היה צודק, היה אסור לו לדבר כך, כי כתוב ואהבתם את הגר. והגר צריך להיזהר בכבודו יותר. וכו' וכו', ו-36 מקומות התורה הזהירה על אהבת הגר. בגלל שדעתם שפלה וכו' וכו', הרי אסור לו מתבייש שהוא דיבר אליך ככה. בית, קל וחומר שאתה צודק והוא הטועה. והוא אומר, הוא בוודאי חכם גדול אתה. אז הוא אומר, לגבי עצם הטענה שאתה כסיל, הוא אומר, חכם גדול אתה. איך אני יודע שאתה חכם גדול? שאתה הבנת שכל הדתות מעתיקות מידת האמת, והביאתך חוכמתך להידבק בנו. סימן שאתה חכם גדול. חוץ מזה, הוא אומר שמה שתגיד לרב שלך בשמי שהוא צריך לבקש ממך סליחה, לצום ולהתפלל, אולי ירחם השם. כן. זה ככה מסביר, כך כותב הרמב״ם. עכשיו, מתוך דברי הרמב״ם אתה לומד שהוא חושב שהגר הוא חכם גדול, כי הרי הוא יצטרף לעם ישראל. עכשיו, יש פה שאלה נוספת. החוכמה האמיתית זה לדעת איך להתנהג, לא? לא. ודאי שלא. איך כתוב? כה אמר השם, אל יתהלל חכם בחוכמתו, ואל יתהלל גיבור בגבורתו, ואל יתהלל עשיר בעושרו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. ככה כתוב בנביא. כן, מה אתה אומר? אתה רוצה לשאול שאלה על צלם אלוהים? שאל. יש אלוהים ויש צלם אלוהים. כן. וכל מה שאין לו חיה חופשית זה רק אלוהים. זה ההמשך שלו, נכון? אז צלם אלוהים זה יכול להיות רק חיה חופשית. סליחה, לא הבנתי בדיוק מה שאתה אומר. תסביר. לא, אני מרגיש שיש פה איזה משהו, אבל תסביר. אתה אומר ככה, שיש אלוהים ויש צלם אלוהים. צלם אלוהים זה לא אלוהים, נכון? צלם אלוהים זה לא אלוהים, זה נכון. כל מה שלא עצמאי זה המשך של מידת אלוהים, כן? כי מידה שבורת את הטבע. כן, נכון? לא, לא של אלוהים ממש. זאת אומרת, הוא מחולל את זה כל רגע, זה כאילו... כן, לכן אלוהים זה הבורא בתורה. כן. נו, אז מה? והצלם אלוהים, הוא מה נשאר? אתה אומר שצלם אלוהים, כי זה הבחירה חופשית. כלומר, מה שלא חופשי... לא, מה שחופשי... זה קיים. מה שלא חופשי זה לא קיים, זה... זאת אומרת, אתה רוצה להגיד, צלם אלוהים זה הבחירה החופשית.
יפה. אתה אומר כדעת הרמח"ל. מה שאתה אומר זה דעת הרמח"ל. בסדר? זה דבר מאוד מעניין שאנחנו רואים בדורות האחרונים של חכמי ישראל, יש נטייה לראות בבחירה החופשית של האדם את עיקר מעלתו של האדם. בסדר? זה במהר"ל יש כבר התחלה לזה, ברמח"ל זה מפורש, וגם אצל תלמידי הגאון מווילנה. אבל זה מעניין מאוד לראות שאצל הראשונים, למרות שזה מתבקש מכמה דברים, לא ראינו שהם רואים בבחירה החופשית מעלה באדם. מפתיע, נכון? מעלה, בהשכלה למשל, שאתה יכול לדעת את השם. אבל לא, לא. למשל המלאכים יש להם דעת אלוהים, למרות שאין להם בחירה. ולעד רבה, דעת אלוהים של המלאכים גבוהה מדעת אלוהים של האדם. נכון? לכן סובר הרמב״ם, לכן סובר הרמב״ם שהמלאכים הם מיליונים מן האדם. מה אתה אומר? אבל נאמר שמעלתו של האדם גדולה יותר, מצד בחירה, הדבקות באלוהים. מה שהמלאכים... אתה אומר שיש לידיעה של האדם מעלה, בגלל שהוא בוחר במעלה הזאת של ידיעת השם. לאיפה לקחת את זה? רבי יהודה לוי לא אומר את זה. אני רוצה לראות מקור, כתוב, מישהו שאומר את זה. מה אתה אומר? לא צריך מקור, אולי צריך הסברה שלנו. זאת אומרת, אם זה ככה, אם הם אומרים שזה עיקר, אז למה שהקדוש ברוך הוא ברא את הבחירה החופשית? היה אפשר לייצר רובוט כזה שרק יודע את השם? אז אתה יכול להגיד, לא, אתה יכול להגיד שהבחירה החופשית זה בגלל הריחוק של האדם מהבורא. בכל זה המדרש של נפילת המלאכים. המדרש היה הקדוש ברוך הוא התורה לישראל. מה שהתורה... אני לא יודע, אני אומר לכם שאצל הראשונים, אני אשמח לראות שתמצאו לי ראשון כלשהו, אני מחפש, חיפשתי, כן, לא מצאתי, אבל אפשר למצוא, אולי תמצאו, ראשון שאומר שצלם אלוהים של האדם זה הבחירה החופשית. הרב אמר בעצמו באחד משיעוריו, שבראשית הכוונה, בשביל הבריאה, הוא ברא את ראשית. כן. כן, אז זה כתוב בתורה, נכון. אז זה איך שאני הסברתי, נכון? ואיך שרבותיי הסבירו. אבל אני ורבותיי, אנחנו חיים בתקופה מאוחרת. אני מחפש בנרות ועם זכוכית מגדלת, שזה יהיה כתוב גם בראשונים. אני אשמח, אני מותר לי לשתף אתכם במצוקות שלי. יש, מה? אתה אומר שאתה כבר נותן להם נסיבות מקילות. למה הם לא אמרו את זה? כי היו להם כל מיני סיבות. בסדר, אבל אני מחפש מישהו שכן יאמר את זה. האם פילוסופים לא יהודים דיברו על הבחירה החופשית? גם הרמב״ם דיבר על הבחירה החופשית. וגם רבנו סעדיה גאון דיבר על הבחירה החופשית. וגם רבנו לוי בן גרשום דיבר על הבחירה החופשית. השאלה היא לא אם יש מישהו שדיבר על הבחירה החופשית. זה אני מסכים. אני מחפש מישהו שיגיד שזאת מעלה באדם. אני שואל בגלל שהיום מקבלים מסר מהתרבות של הרחבה כאילו שאין בכלל. נכון. אני שואל אם הדבר הזה היה חיים בדורות הראשונים אצל החופרים. האם אצל הפילוסופים בימי קדם האמינו בבחירה החופשית? ועוד איך? אתה אומר שזה שרבותינו התחילו להדגיש את מעלת הבחירה החופשית, זה בגלל המסר של התרבות המערבית שאין חופש לאדם. בעולם היום יש... יכול להיות, יכול להיות, יכול להיות, אני לא אומר. אז אתה מסביר את ההדגשות על רקע התרבות הסובבת. יכול להיות. אתה אומר שרבי עקיבא אומר שצלם אלוהים זה הבחירה החופשית. אתה דורש סמוכין. שכיוון שרבי עקיבא אמר במשנה הזאת, חביב אדם שנברא בצלם אלוהים. ואחר כך הוא מדבר על הבחירה החופשית, זה סימן שזה אותו דבר. אבל זה צריך לדרוש סמוכין במשניות, שזה נראה לי קצת מחודש. כן, מה אתה אומר? הרמב״ם יש לו ויכוח עם המוסלמים, כי המוסלמים באמת, הסונים לפחות, לא מקבלים את הבחירה החופשית. השעריה למשל. לפי הרמב״ם באמת, מה העניין של עשיית המצוות?
למה לפי הרמב"ם צריך לקיים מצוות? כי זה כתוב בתורה, מה זאת אומרת? לא, אבל אני יכול להחכים, אני יכול להשאר, במקום זה השם תפרחת, אז בשביל זה יש חלק ג' של מורה נבוכים, הוא מסביר לך איך שכל המצוות מכוונות לזה שיהיה לך דעות נכונות. אדם מקיים מצוות, אומר הרמב"ם, הוא משיג שני דברים, תיקון המידות ותיקון השכל. נכון? לפי הרמב״ם, גם מצוות שאי אפשר להבין אותם, צריך להבין אותם. כפי שהוא כותב, בסוף הלכות מעילה. אז אם אני לא מבין אותם, אז זה דרך לעשייה. ודאי שיש דרך לעשייה, כי בסוף יבוא מישהו שיסביר למה אתה עושה אותם. אבל אני לא עושה משהו מאוד. לא, זה פועל באופן מובלע. למשל, אומר הרמב״ם, יש מצוות שהן בכלל החוקים, כגון הקרבת הקורבנות. עכשיו, הרמב״ם אומר, האדם הפשוט לא מבין למה הוא מקריב קורבנות. אבל אני מסביר לך למה הוא מקריב קורבנות, כדי לא להקריב לעבודה זרה. אז גם האדם פשוט שלא מבין את ההסבר של הרמב״ם, עובדה, יפנה את הרגש הדתי שלו כלפי הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני לא לזרה. אז אתה שואל על הטעם הזה שנותן הרמב״ם, זו שאלה אחרת. אבל ברור שלפי הרמב״ם, יש תועלת לכל המצוות כולן, כפי שהוא כותב בעצמו בחלק ג' של מורה נבוכים, שהוא מקדיש המון פרקים רק על זה. כן, בבקשה. אני יודע, צריך ללמד פה מורה נבוכים. אנחנו לומדים עכשיו את המסכת אבות. כן, מה אתה אומר? לא, לא אפשר להגיד שכפי שהתורה לא מדברת כמעט על נושא כל כך עיקרי כמו העולם הבא בתורה, בגלל שנפגשנו עם השכינה פה, וזה מה שהיה חשוב, אבל גם כל הראשונים לא מדברים. אני מסכים איתך. אתה אומר שהם לא דיברו על סוגיה שהייתה מובנת מאליה, או בגלל שהיא לא הייתה עיקרית בזמנה. בסדר, אני מוכן לקבל. רק אני רציתי שתשימו לב לזה, זה הכל. כן? טוב, לא כועסים עליי, כן? שאני עושה קצת מחקר היסטורי, כן? אנשים תמיד חושבים ככה, היהדות אומרת ש, ומתי יודע, מה זה היהדות אומרת ש? מה ששמעתי בבית הכנסת מערב. אבל בדקת, אולי יש מישהו שאמר אחרת, כן, מה אתה? אני לא יודע מה זה צורה כללית וצורה עצמית. אל תכניס עכשיו, זה מסבך עכשיו. טוב, על כל פנים, יש משהו ייחודי לאדם. עכשיו, אם אנחנו אומרים שמה שייחודי לאדם זה הנשמה שלו, אז בזה דווקא יכול להיות הבדל בין ישראל לבין העמים. עכשיו, השאלה היא ככה, איפה חיבת, אנחנו רואים שרבי עקיבא השתמש בהתחלה בביטוי חביב אדם, ואחר כך הוא אומר חביבים ישראל. אז למי הוא התכוון כשהוא אמר אדם? לכאורה לגויים, נכון? אנחנו נראה שהדבר הזה, שהוא כל כך פשוט לכאורה, גרם לוויכוחים בלי סוף בין המפרשים של המשנה הזאת, בצורה מדהימה. וזה נצטרך הרחבה קצת של הדברים האלה בשבוע הבא. שלום. שלום.